אז היי בנות, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז היום זה הולך להיות סרטון על מומלצי ומאכזבי חודש יולי. אספתי כמה מוצרים שבאמת ממש אהבתי אותם החודש, ממש אכזבו אותי החודש. אז בואו נתחיל במומלצים. אז המומלץ הראשון שלי זה בעצם הפודרה סטי מאט של רימל, לונדון. אני בגוון 007, מוהר. יש לזה ריח מעולה, ויש פה ציור של כתר, אם תצליחו לראות, בקושי רואים. זו פודרה שאני נורא אוהבת לשים אותה מעל קונסילר, היא פשוט עושה אותו עמיד, והיא אפילו גם לפעמים קצת צובעת עם הצבע שלה, וזה מעולה, כי יש לי קונסילרים בהירים שהם קצת לא טובים לי מתחת לעיניים, אבל אני אוהבת אותם מתחת לעיניים, וזה די מבאס. אז זה המומלץ הראשון שלי. המומלץ השני שלי זה בעצם המסקרה שקופה לריסים ולגבות של ביוטי קר, והיא בגוון 02. אני חושבת שהיא רגילה, תראית פשוטה. אני אוהבת אותה במיוחד לגבות, ששמים אותה על הגבות, אז אחרי משהו כמו דקה, 2 דקות, פחות כזה, אז שהיא מתקשה והיא מתייבשת כאילו על הגבות, אז היא באמת מחזיקה אותם והם לא יזוזו, ואני כל כך אוהבת את המסקרה הזאת. היא כבר השנייה שלי, היא ממש חדשה, לפני כמה ימים פתחתי אותה, אני ממש אוהבת אותה, וכן, אני אקנה אותה בהחלט שוב. נעבור למומלץ הבא. אז המומלץ הבא זה בעצם הבייבי ליפס מלון מניה של מייבלין. בכוונה בחרתי בבייבי ליפס הזה, יש לי חוץ ממנו עוד 3 בגרסה הזו, לא כולל זה, ועוד 2 לא בגרסה הרגילה. אז כן, אני קודם כל ממש אני ממש אוהבת את הריח שלו. יש לו ריח מדהים, והצבע שלו הוא נורא עדין על השפתיים, יש לו בקושי צבע, הוא נותן יותר ברק, ואולי טיפונת ורוד על השפתיים בקושי. קניתי אותו בחול, אין אותו בארץ, יש את השקופים בארץ, ואני ממש מאוהבת בו, הוא פשוט מושלם. אפילו לבית ספר אני שמה אותו ליום יום, אבל כרגע אנחנו בחופש. כן, אז נעבור למומלץ האחרון. אז המומלץ האחרון שלי זה בעצם הביוטי בלנדר של ביוטי קר. ביוטי בלנדר, מי שלא הבינה, נפתע. אז קודם כל נתחיל בזה שהיא נורא רכה, ואני נורא אוהבת את זה. היא מטשטשת ממש טוב את החומר, ויש לה שפיץ שהוא מעולה להגיע כאילו למקומות ממש שצריך שפיץ כזה, אז היא מעולה. אני נורא אוהבת מה שהיא עושה, את העבודה שלה. לפי דעתי הכי דומה לביוטי בלנדר המקורי. היא כן מלוכלכת, אל תטעו. אז זהו, זה היה כל המומלצים שלי. עכשיו בואו נעבור למאכזבים. אז המאכזב הראשון שלי זה בעצם הצללית קרם של ביוטי קר בגוון 05. הגוון שלה מושלם, שלא תחשבו שכאילו זה. הגוון שלה מהמם, שמפניה צהוב זהב כזה, לא יודעת. אבל הבעיה או שעושים סווץ' או ששמים פשוט על האף עם ברשת, עם האצבע, לא משנה איך, עם מה, היא פשוט גושית, היא עושה גושים על העיניים. ואז אם תנסו להסתיר את זה עם צללית או משהו שאתם חושבות שזה יעבוד, אז זה ממש לא, זה עובר לצללית, גם אם תשימו את הצללית הכי קלה שלכם כשזה שחורה אפילו, אז זה עדיין יהיה גושים בצבע שחור, וזה פשוט מגעיל ודוחה, אני ממש לא אוהבת את זה, אז זה נורא יחזב אותי החודש. והדבר הבא והאחרון מאכזב אותי זה בעצם הצללית הזאת של ניקס, שממש התאכזבתי ממנה. קניתי אותה כצללית בסיס, היא הייתה נראית לי ממש יפה, כזאת בסיס, יפה, מט כזה. אז זה רק כאילו שיש לה פיגמנט, אבל היא נורא ריקה, ושאני עושה סווץ' ככה היא נראית, כאילו כלום. והעיניים בכלל לא רואים את זה, אז ממש אכזבה אותי, קניתי אותה בחול. אז זהו, זה היה כל הסרטון. אם נהניתם, אל תשכחו לעשות לי לייק, להירשם לערוץ כאן למטה, ואני עושה עוד המון סרטונים אם אתם תרצו, ויש לי הרבה רעיונות לסרטונים, אבל יותר חשוב לי לדעת מה הסגנון שאתם אוהבות בסרטונים, אז גם את הסגנון שאתם אוהבות תרשמו לי כאן למטה בתגובות. וזהו, נתראה בסרטון הבא. ביי.